בהסתכלות מעמיקה על מערכת החינוך שלנו, רואים הרבה הצלחות ברמת הכיתה, השכבה ובית הספר. האגף לחינוך יסודי במשרד החינוך החל בגיבוש תוכנית שתסייע למערכת לזהות את ההצלחות האלו, להגדיר אותן ולהפיץ אותן לכלל המערכת. כך נולדה תוכנית בתי ספר מובילי פדגוגיה, הממוקדת בקידומם של תהליכי הוראה-למידה והערכה איכותיים, ובשיפור הישגי התלמידים בתחום הלימודי, החברתי והערכי. לתוכנית נבחרו 87 בתי ספר בפיזור גיאוגרפי נרחב ובקרב מגוון מגזרים ואוכלוסיות. המשותף לבתי ספר אלו הוא הצלחות פדגוגיות ויכולות ניהוליות להובלת תהליכי שינוי. האגף לחינוך יסודי גיבש מערך תמיכה למנהלי בתי הספר שבתוכנית באמצעות המפקחים הכוללים, מדריכי תחומי הדעת ומנהלי בתי ספר לשעבר שעברו תהליכי הכשרה ופיתוח של יכולות ייעוץ ארגוני ואימון אישי. התהליך הבית ספרי החל בעצירה לצורך התבוננות ושיפור מערכתי. מנהל בית הספר וצוות המורים בדקו את העשייה הבית ספרית בארבעה ממדים: ארגוני, פדגוגי, חברתי וקהילתי, וזאת לאור החזון, הערכים והתפיסות החינוכיות שלהם. התוצאה של התהליך מתבטאת בהגדרת עקרונות פדגוגיים מובילים, שלאורם מתחיל תהליך ההטמעה. ההתבוננות הפנימית הזאת הובילה אותנו לניסוח שני צירים מרכזיים בבית הספר, שלאורם אנחנו עובדים ולצירם אנחנו מסתובבים. שאחד זה באמת פיתוח חשיבה מסדר גבוה, והשני דיאלוגיות מתמדת. בבית הספר הראל באשקלון החלו המורים לחפש מאמרים עיוניים ולאבד אותם לכדי הרצאה אקדמית מלומדת בפני חבריהם המורים. כל המורים חוקרים מאמרים עיוניים הרלוונטיים לעבודת המורה בבית הספר ובכיתה, וכך נולדה האקדמיה של בית הספר הראל. ראינו הלימה בין המאמרים שהתבצעו באקדמיה ובין השיעורים שהגיעו לתלמיד. השיעורים צולמו ותועדו ואפשרו למורים לבנות שיעור מיטבי. המורים בנו יחדיו שיעורים, חידשו, ניתחו שיעורים, תיקנו. גיבוש העקרונות הפדגוגיים אפשר לבתי הספר לקדם את התהליך בצורה ממוקדת ולהטמיע אותו טוב יותר על כלל התחומים בבית הספר. גיבשנו כ10 עקרונות מנחים לשיעור מיטבי, והתחלנו להפנים את העשייה החדשה שלנו בתוך הכיתות. לא בחרנו כיתה 1 או 2, אלא החלטנו ללכת על עיקרון מנחה אחד שמחייב את כל צוות המורים. תרגמנו הצלחה אחת שיכלה להיות הצלחה מקומית או הצלחה שכבתית לכלל בית הספר, וההצלחה נהפכה לאיזושהי מתודה שאיתה אנחנו הולכים. במהלך הטמעת העקרונות הפדגוגיים נצבר והתפתח ידע מעשי, מערכי שיעור, מתודות הוראה, סביבות למידה, מענים דיפרנציאליים. כל הידע הזה הוא בעל ערך עצום לקידום המערכת, דבר שהוביל לבניית תהליך של שיתוף והפצת הידע בתוך בית הספר ומחוצה לו. וכשמדברים על שיתוף בידע, לאינטרנט יש תפקיד חשוב במהלך הזה. כל עשייה פדגוגית המתקיימת בבית הספר, אנחנו מתעדים, אנחנו פיתחנו חדר מורים וירטואלי, שהוא בתוך האתר הבית ספרי, הוא חלק בלתי נפרד מהאתר הבית ספרי. לכל מורה בבית הספר יש גישה לחדר מורים הווירטואלי, התוכניות לימודים שלנו נמצאות שם, יש שם מאגר של שיעורים מתוקשבים שהמורים שלנו פיתחו. גיבוש התפיסה שהחל באגף לחינוך יסודי צבר תאוצה בבתי הספר, ולאחר עבודה מאומצת החלו להרגיש את השינוי, והוא מהותי. התחלנו לראות שינויים בכיתות. המורה הופך להיות מרכז העשייה הבית ספרית. הוא מועצם, הוא מרגיש גאוות יחידה, המורה מרגיש שהוא טוב, שהוא יודע להבנות חומרים, הוא מגיע לכיתה, הוא משמש דוגמה לתלמיד, ואנחנו רואים כבר תלמידים שמחקים את המורים שלהם. אנחנו פוגשים תלמידים שמכינים מצגות, מכינים יחידות לימוד, אנחנו פוגשים ילדים שחונכים ילדים. נוצרה פה תורה חדשה, נוצרה פה תרבות חדשה שמאפשרת לפדגוגיה באמת להיראות אחרת. התחושה של ההורים שמשהו חדש קורה פה, משהו חדשני שלא היה קודם. ההישגים משתפרים, האלימות פוחתת. האווירה, האקלים, ההשפעה של התוכנית באה לידי ביטוי בכל אורח החיים של התלמידים, של המורים ושל בית הספר. בית הספר משנה את פניו, סביבות הלמידה משתנות. התלמידים רגועים יותר, התלמידים שאפתנים יותר. המורים מחפשים דרכים חדשות להצליח
ולבוא, להביא לידי ביטוי את העשייה שלהם. וכשיש הצלחה, אנשים מאוד גאים בה, ומרגישים שייכים, ומרגישים שותפים. עכשיו, כשיש הצלחה, נשאלת השאלה, איך הצלחה בית ספרית יכולה לקדם את כלל המערכת? ראשית, יצירת תרבות של פדגוגיה איכותית בכל אחד מבתי הספר, ובהמשך, יצירת אשכולות למידה של מנהלים לצורך שיתוף בידע. התפיסה של התוכנית היא שיתוף והפצת הידע לבתי ספר נוספים, ועד לכלל בתי הספר. אתר בית הספר הפך למקור הפצה מאוד מאוד משמעותי, לא רק ברמה הבית ספרית וברמה היישובית, אלא ברמה הארצית. אנחנו מוצאים מנהלים רבים בכל רחבי הארץ, נכנסים לאתר, יוצרים קשר עם הנהלת בית הספר, יוצרים קשר עם המורים, משתמשים בחומרים שלנו, בשיעורים שלנו, משתמשים בניתוחים ובתובנות של חדר המורים האקדמי שלנו. חלק נכבד בתהליכי הפצת הידע נעשה בהובלת המפקחים הכוללים. הליווי והתמיכה שלהם במנהלים מהווים מרכיב חשוב בהפיכת מערכת החינוך שלנו למערכת הלומדת מההצלחות של עצמה. המפקחים נותנים במה ללמידה בין בתי הספר, משוב למנהלים ולמורים על התקדמותם ושותפים בהפצת הידע. אז איך מבססים ומפיצים הצלחות פדגוגיות? זה מתחיל בעצירה לצורך התבוננות ושיפור מערכתי. לאחר מכן, חילוץ עקרונות פדגוגיים ודרכי פעולה, הטמעת העיקרון הפדגוגי על כלל בית הספר. יצירת הצלחות במעגל הראשון של בתי הספר מובילי הפדגוגיה האיכותית. ולבסוף, שיתוף מערכתי בידע. התוכנית הצליחה כבר בשנתה הראשונה והתרחבה לבתי ספר נוספים בשנה שלאחריה. כשרואים את השינוי התפיסתי בבתי הספר שבתוכנית, את הזיק בעיניים של צוות המורים, את החתירה המתמדת למצוינות של הנהלות בתי הספר, מבינים שיש פה בסיס טוב להצלחה של מערכת החינוך בישראל. תוכנית מובילי פדגוגיה איכותית של משרד החינוך.